אוקיי, ניתן הדגמה קצרה על שימוש בתוכנות ותכונות שונות במחשב. למשל, נרצה לפתוח תמונה. אז דאבל קליק על תמונה מסוימת, והתמונה תיפתח לפנינו בצורה הזו, מפני שתוכנת פיקאסה מותקנת אצלנו במחשב. בכדי לצאת ממצב התצוגה, נלחץ על לחצן האסקייפ שבמקלדת, ונחזור לשולחן העבודה. עתה נפנה לטעון את תוכנת פיקאסה, איתור הצלמית תחילה, דאבל קליק על הצלמית של תוכנת פיקאסה, לאחר שמצאנו אותו, ונמתין מעט עד שהתוכנה תיפתח. אוקיי, והנה נפתחה לפנינו התוכנה. מצד ימין אנחנו יכולים לראות את כל התיקיות במחשב שלנו, בהם נמצאות תמונות. נוכל לעלעל בתיקיות מעלה ומטה, לנוע ביניהן. מצד שמאל במרכז, התוכנה פיקאסה מציגה בפנינו את כל התמונות שיש ברשותנו במחשב, אותן תמונות שנמצאות מחולקות בין התיקיות השונות. אוקיי? נוכל לנוע מעלה ומטה, לעלעל בתמונות. אם נרצה לבחון תמונה מסוימת בהגדלה, נוכל לעמוד עליה ולקליק עליה דאבל קליק, והתוכנה תוגדל. אם נרצה לחזור חזרה, לחיצה על אסקייפ. אוקיי, עתה נסגור את תוכנת פיקאסה ונסיים את ההדגמה שלנו. תודה רבה לכם.